הפרס האחרון, לפני שנעבור להרצאות, מוענק לזכרו של רב סמל מוטי בחרי. הוא איש צנחנים במילואים שנפל בלבנון בשנת 1984. אחיו של מוטי, אברהם בחרי, ורעייתו לילי, תומכים בפעילות שלנו באופן רצוף, שנים רבות, בצניעות ובהתמדה ראויה לציון. הפרס מוענק השנה לשלוש נשים מקסימות ומיוחדות, שפועלות בהתמדה ובנחישות מאחורי הקלעים של הצפרות. אני חושב שגם יוסי וגם אני, בלי העזרה של אותן בנות, אני לא יודע איפה היינו ביום עיון כזה, או בכלל, כמו שאתם יודעים, יוסי גרר אותי במשך השנים להרבה מאוד הפקות, ומאחורי ההפקות יש אנשים שעושים את העבודה השקטה. אני רוצה לקרוא ליונה בן ארי, שהיא מזכירתי, מזכירת מרכז הצפרות הישראלי, לעדי בשן, מנהלת המשרד של המרכז הבינלאומי לחקר נדירת ציפורים בלטרון, ולאלן קאסל מהתחנה לציפורי ירושלים. זאת תם החלק הראשון, אנו בעד מאיחור, כרגיל, ונתחיל במושב הבוקר. ההרצאה הראשונה מוקדשת לנושא המרכזי של יום העיון, 30 שנה לשיתוף הפעולה עם חיל האוויר. שני טייסי קרב בכירים יציגו שני אירועים של פגיעות חמורות של מטוסי קרב מציפורים. את המקרה הראשון, אירוע התרסקות של בז F-15 בנחל צין ב-1995, היה אמור להציג תת-אלוף שלי גוטמן, שהוביל את הרביעייה שבה נפלו סרן רונן לב וסרן ירון ויבנטה, זיכרונם לברכה, בעת שהיה מפקד הטייסת. שלי שירת במילואים באירועים בעזה, ולכן נאלץ לטוס השבוע לחו"ל לרגל עיסוקיו. במקומו יציג את אירוע אלוף משנה במילואים עדי בר לוי גורלה, טייס F-15, שהיה מפקד הטייסת עד לחילופין שבועיים לפני האסון. גורלה היה בעבר רמ"ח אמל"ח, ואני מתכבד להזמינו לבמה. לפני כן, נראה לכם סרטון שהופק ב-1996, לפני 16 שנים, כדי לקדם את הנושא בחיל האוויר ובמשרד הביטחון. עשינו פס אחד עם פצצות, עוד שני עם ציפה ושלישי, ואני פאק התפוצץ לי החלון הפרספקס מול הזכוכית המשוריינת שיש, מעט הכל מטוס קו קדימה, ואני הייתי בטוח שדפק אותי כדור. עברתי לשם, סיבוב, גלגלים למעט נחתתי, והיה לנו אז מכוני, זיכרונו לברכה, יהודה פלפל, גם היה כסגן אלוף בחיל האוויר, והוא קפץ עליו כנף, אמר ויהודה, אני חושב שחטפתי, הוא עלה על הכנף, הסתכל, והוציא לי פשוש קטן, ציפור קטנטנה. הסתכלתי בציורים, מצאתי את הציור הזה בין כל הציורים, ואני חושבת שבזמנו שמרתי אותו בגלל הצבעוניות, בגלל שהוא כל כך הרבה צייר תמיד מטוסים,
מתוך המטוסים או מתוך טנקים שהוא צייר תמיד יצאו פרחים. ופה, רק אחרי ראיתי שהכל צבעוני ויפה, חוץ מאותה ציפור שחורה. ירון ויום הורים, האחד, הראשון והאחד שזכינו לו, כל האושר שבעולם, זה בפנימיה הצבאית כשהוא ציין. תקף סיום בפנימיה הצבאית הוא ציין כמצטיין. מאז 1948 נפלו שלושה אנשי צוות אוויות, שמונה מטוסים התרסקו, עשרות מטוסים נפגעו באופן חמור ודווחו אלפי אירועים של התנגשויות עם ציפורים. אני לא מדבר על מספר המטוסים שנפלו, אלא מספר המטוסים שנפגעו, ואני חושב שאולי אפילו פגיעות בציפורים הביאו לנזק גדול יותר מפגיעות אויב. בשנת 1983 מציע יוסי לשם, זואולוג במקצועו לחיל האוויר, לעשות את עבודת הדוקטורט שלו, מחקר מקיף על הבעיה. ראיתי את הנתונים שהם ריכזו, אני הייתי פשוט בהלם, בשוק. אני רואה שבעשר שנים נפלו חמישה מטוסים, 35 תאונות בנזקים של 3, 4, 5, ואני אומר להם, נו, זה לא יאמן, זה נזקים רציניים. נהרג טייס, סטי לוין, זיכרונו לברכה, ב-74. חיל האוויר מתלבט, אך הציפורים ממשיכות לנגוד. במאי באותה שנה נפגע מטוס אי, סקייהוק, מציפור שחודרת לחופה וגורמת להפלטת הטייס. הטייס נפגע קשה בזמן הנטישה הלא רצונית, והמטוס מתרסק. ואז הוביל לי שיש לי זה שאני אחכה רגע לפני המראה, ומישהו בא ודחף לי פתק לקוקפיט. הייתה נטישה. טייס חי בסדר, פגע ציפור. וכמובן, היה לנו את כל הנזקים הציפורים, וצריך להתמודד עם זה. ונתתי לו את ברכת הדרך. פרויקט המחקר יוצא לדרך, והציפורים ממשיכות להכות. בספטמבר 1983 פוגע הציפור בסקייהוק אחר. פתאום אני מרגיש מכה לא נורמלית. במטוס, הסתכלתי לראות מה קורה, היה רעש מאוד גדול, ואז גיליתי שיש לי למעשה חור בחלק השמאלי הקדמי של החופה. ראיתי שכולי מלא דם, ויש בתוך המטוס מלא שברים של זכוכית וכל מיני כאלה דברים. על בסיס המחקר הפעיל חיל האוויר נעלי אמץ, אזור מוכה ציפורים. כמות התאונות פחתה ב-76% ונחסכו עד כה 450 מיליון דולר. עם זאת, לא ניתן למנוע לחלוטין היפגעויות מציפורים. דצמבר 1988, מדבר יהודה, מטוס F-16 בטיסת אימונים נמוכה. בום אדיר, ומיד אחריו רעש של גריסה נוראית המטוס, תוקע פיצ'אפ נוראי, ב-20G לפי הסימולציה שעשו אחרי זה. אוקיי, יישום המחקר והגברת המודעות יסייעו לחיל האוויר לטוס בשלום עם הציפורים. נציגים מחילות אוויר מכל העולם עולים לרגל ללמוד על התופעה. שמי גורלה, אם תשאלו אותי, יש לי את זה עדי גורלה וי, אני כבר השתחררתי פשוט, אני אספר את זה. רונן וירון ואני טסנו ביחד בטייסת 106, טייסת F-15 בתל נוף.
אני המפקד, רונן, צעיר מאוד, כבר ותיק. אחד הטייסים היותר מוכשרים שהיו בחיל, אסרטיבי, פיקודי, לוקח. ירון, שהגיע לטייסת חודשיים אחריי, נווט מקצוען, לומד, מעמיק, יודע. נשמה רכה ותכליתית. רונן וירון היו הוותיקים בגרעין של הצעירים בטייסת. הם שמתכננים ומתדרכים הכל. זה הגיל המדהים הזה בחייו של צוות אוויר, שנתיים שלוש בטייסת. צוברים ניסיון, צוברים ביטחון, מין גרעין של ידע למילואימניקים, וראש חץ למפקד. טסנו כמעט שנתיים יחד. בטיסה הזו אני לא השתתפתי. סיימתי פיקוד שבועיים לפני כן, בסוף יולי. בתחילת אוגוסט, ביום ראשון, הייתה מסיבת החלפת פיקוד בטייסת. ביום שלישי רותי ואני טסים לחול, ובבוקר יום חמישי התאונה. הגענו לטורונטו, טלפון לארץ. אמיר, מוסר שאתה תאונה. אמיר יש עליה מפקד טייסת יחד איתי בתל נוף. אני ישר מתקשר לטייסת, בומבה לא נורמלית. יום חמישי, 3:00 PM, קנדה, מתחיל מרוץ שלנו חזרה לארץ. אני זוכר שצריכנו להגיע איכשהו ב-22:00 ל-JFK בניו יורק. המטוס של אלאל ממריא תוך 25 דקות. המזוודות לא מגיעות, רותי נשארת, אני רץ, מגיע למטוס. רק 4 ימים קודם לכן, באותה מסיבת החלפת פיקוד, שמחה גדולה, כולם על הבמה, רוקדים, שרים, רונן שר קטע סולו, מדהים. נדי וגריני, במערכון שהם עשו על הליווי שלנו, של המלך חוסן, אותה טיסה מפורסמת מעל ישראל, הם יושבים על הבמה בתוך דגם של תא של F-15. נדי אומר על המלכה, She's very equal, או בעברית שווה, שווה. הייתה שמחה גדולה. בסוף האירוע, אחרי הבמה, הבמה המולטרת, אני פוגש את רונן, עומד מחובק עם רונית. קצת לפני כן היינו כולם בחתונה שלהם. רונן צוחק, מלוא פה, שיניו בוערקות, רונית מחייכת. צוחקים ונפרדים. אחרי יומיים אני בבית, מגיע ירון. בקבוק יין ועליו פתק שהוא כתב. כמה מילים, לכל מילה משמעות. זה לא מקובל בחור צעיר, אבל יש לו הרבה עומק. צוחקים, נפרדים. טסנו המון, הצעירים נלחמו לטוס, ואני מתחרה בהם, טסים ומשתפרים, מובילים, ראשונים, פשוט טובים. באחד מאותם ימי פעילות שטסים 3 ימים די ברצף, כאשר נשארה עוד שעה אחת עד סוף המטס, אני לוקח את ירון איתי, גיא מספר 2, ממריאים במהירות לפטרול, מטוסים שלנו מפטרלים ומחכים שהבקר יכניס אותם לתוך הקרב. אנחנו מגיעים וישר נכנסים לקרב. 15 דקות של שיכרון חושים. הרבה קרבות, הכל מקרוב, ירון מגלה ומצביע, ואנחנו צוללים ומפילים. נגמר המתאר, חוזרים לנחיתה. בחדר המבצעים, אנחנו מתחקרים הידיים, ואז, ואני רואה את זה עכשיו, מגיע רונן, מגיע בסערה פנימה, עדיין עם כל הציוד עליו, כולו עצבני, כועס עליי. איך זה יכול להיות שהוא מפטרל כבר שעה, ולא נותנים לו להיכנס לקרבות, ואתה רק מגיע ואתה כבר בפנים, ואני בפנים נקרא מצחוק. אבל בפנים בפנים אני די גאה, שאלה גוז עליי, שרק למדו לעוף, וכבר עצמאים, ונלחמים על מקומם. שנתיים יחד, בטייסת, זה אינטימיות,
במלוא מובן המילה, על הקרקע באוויר. בתמרון גבוה מרימים ביחד לענח, כנף אל כנף. אני רואה את רונן מגלגל ומושך וצט רגל ושם את האף במקום הנכון. ואני אומר לעצמי, יש לו את זה. בלילה בתדלוק נמוך, חושך מוחלט, שקט דממה, והציעה לי אף תקיפה. ירום מנגד החימוש, במיומנות, ביציבות, פוגע במדויק, כאילו שנולד עם זה. חוצים קו, אני מסתכל, לצדדים, כולם במקום. עוצמה בלתי רגילה, אף אחד לא יכול עלינו. ואז, כמה ציפורים. במשך שנים, כל שנה יורדים לנחל צין לאתר ההתעסקות, אף פעם. לא ראיתי שם חסידות, אף פעם. ארבע חסידות טועות, באזור לא להן, בקו הטיסה של ה-965. המטוס של רונן וירון, פגיעה במנוע, פגיעה בקוקפיט, אין סיכוי. המטוס מתגלגל חצי גלגול, עולה באש ומתרסק. למטוסים שלנו יש שמות. ה-965 של רונן וירון נקרא ציפור האש. במסיבה, באותה מסיבה 40 ימים קודם, הדגם שעל הבמה שנדי וגרין ישבו בפנים, ה-965 ציפור האש. באגדות חסידות מביאות ילדים לעולם, במקרה שלנו הם לקחו אותם. באתרת תאונה הנחנו אנדרטה של יעקב חפץ, אובליסק, בסיס יציב של ארבע רגליים, חיתוך במתכת של ענפים ולבלוב כלפי מעלה. החלק העליון נשבר, נגמר, נעצר. החלק העליון מתכת מבריקה, בולטת למרחוק, שאנחנו נראה, לסמן לנו, להזכיר לנו. ירון, שלפני שבועיים הייתה לו מולדת, ירונן, אהבו מאוד לטוס. למרות גילם הצעיר, הם השאירו חותם עצום והתוו דרך. אנחנו ממשיכים. בני המבנה באותה טיסה, גריני, רמח מבצעים, ונדי בתפקיד בכיר במטה הכללי, ושוסטק רופא ילדים בכיר, כולם טסים. ואני עוד חודש מסיים טיסותיי בטסט 106, טסט מדהימה, שרונן וירון לעולם יהיו חלק ממנה. מהקוקפיט של מילואים נקוותיק, אני יכול להגיד לכם, שחייל עשה ועושה המון, כברת דרך עצומה הוא עבר בהתייחסות לציפורים. לא נלחמים בהם. לומדים, עוקבים, מדווחים, מגבירים את המודעות. הפעילות של יוסי לשם ואנשיו וכל מי שפה תורם לאירוע גורמת לקטנת חיכוך, שיפור הבטיחות ומצילה חיים. תודה. תודה לגורלה. להצגת המקרה השני אני מתכבד להציג את תת-אלוף במיל ישראל בערב, אחד מטייסי הקרב הידועים ביותר בחיל האוויר הישראלי. היה מפקד מספר טייסות קרב ואחר כך שירת בחיל האוויר כראש להק מודיעין. הינו בעל עיטור המופת ממלחמת יום הכיפורים. הסיפור המיוחד של ישראל הוא שהפיל 12 מטוסי אויב, כולם מיג 21, יותר מטוסי מיג 21 מכל אחד אחר בעולם. אלא שאותו הפיל הציפור. בפעילותו האזרחית הינו יזם ומנהל חברות הייטק. ישראל, בבקשה. אנחנו מתחילים בקרבות נגד ציפורי הברזל שהחיים המשותפים איתם הם לא כמו עם ציפורי הטבע, ונתבקשתי והבאתי לכאן
תמצית מספר הקרבות אוויר עם מטוסי מיג 21. מה שאתם רואים כנקודה במרכז המעגל היא נקודה שצריכה להתלכד עם מטוס המטרה, תוך כדי ירי, במקרה הזה של תותחים, והתוצאה צריכה להביא להפלת מטוס האויב. בחלק מהמקרים, הנקודה הזאת שצריכה להיות על המטוס, היא לא על המטוס, אלא לפניו, בקו הטיסה, כמו זה למשל, שהמטוס מגיע משמאל למטה למעלה, שזה טכניקת הפלת מטוסים שאני נקטתי באופן יוזמתי. לאחר מכן, הכוונות שסידרו למטוסים אפשרו גם לטייסים אחרים לנקוט באותה טכניקה. בדרך כלל המוזיקה לא שורה במהלך הקרב, כמו שפה העורך שם מוזיקה. וגם הקרב הוא יותר ארוך, קשה ומייגע מהתקציר שאנחנו רואים כאן. פה במקרה הזה אנחנו רואים הפלה באמצעות שיגור טיל אוויר-אוויר. ועוד שיגור של טיל אוויר-אוויר. במקרה הזה אנחנו תכף נראה את הטייס מונטש מהמטוס. כנראה פגעתי בלי כוונה בכיסא המפלט שלו. הנקודה השחורה שעולה למעלה זה הכיסא המפלט עם הטייס. טייס סורי במקרה הזה. אנחנו רואים תמרון מעל העיר דמשק במלחמת יום כיפור. המיג מתפוצץ לתוך הבתים. עשי טווח קרוב של 180 מטר, שזה מתחת לטווח שבדרך כלל כדאי להפיל, כדי לא להיפגע בעצמך ממטוס שאתה מפיל אותו. מישהו עוצר את הסרט? חלק מהטייסים נשארו בחיים וחלק מהם לא. אז לעומת האירועים האלה, הסיכון האמיתי שעברתי דווקא היה באמת מפגש עם ציפור. זה היה תרם המחקר וטרם כניסתו של חיל אוויר לעידן שיתוף הפעולה עם הציפורים בשמיים. בשנת 73 יצאתי לטיסת אימון, זוג מטוסי נשר. נשר זה מטוס מיראז' ישראלי שיוצר כאן אחרי האמברגו הצרפתי שהיה עלינו. ויצאתי בזוג עם מטוס שהיו לו אולי שעתיים שעות טיסה, מטוס צעיר שזה אתה הגיע מקו היצור בתעשייה האווירית. הטיסה הייתה טיסת אימון לתקיפת טילים. יצאנו, עברנו את אזור המנהלתי וירדנו במדבר יהודה לגובה נמוך, לטיסה בגובה של 100 רגל. 100 רגל זה 300 רגל, 30 מטר, סליחה. במהירות גבוהה. עם ריכוז גבוה מאוד,
תוך מעקב והתרכזות בהגעים שאתה עוקב אחרי שיפולי הקרקע בגובה נמוך, שיש בזה איזושהי הנאה משובבות מסוימת. עוברים את כביש דימונה, ואני לקראת ירידה לאזור המכתש הקטן שיהיה מימיני, ופתאום אני רואה נקודה קבועה על השמשה הקדמית, נקודה קטנה שחורה. בדרך כלל טייס רוצה לראות את הדברים שהם במצב חליפה. אם אתה רואה נקודה קבועה, אתה יודע שבנקודה הזאת יהיה מפגש באוויר. אלא שהנקודה במהירות, בזמן מאוד קצר, הופכת לנקודה גדולה, ובחלקיק שנייה האחרון אני מספיק לראות ציפור שפותחת את מלוא מוטת הכנפיים, חולפת לשמאלי, ואני מרגיש פגיעה עצומה בתוך כונס האוויר. למטוס יש שני כונסי אוויר, כונס האוויר השמאלי, וממשיך האימפקט אחורה אל תוך המנוע. כיוון שהזמן היה קצר, אז רק הספקתי להבחין וכמעט בדיעבד לקלוט את התמונה שהייתה, אבל לא היה לי את הזמן הנחוץ כדי להספיק ולהגיב לאיזה פקודת משיכה בסטיק כדי להימלט מהמפגש הזה, אלא זה אירוע שקרה תוך זמן קצר מאוד שאפשר לי לקלוט אותו אבל לא להגיב עליו. כתוצאה מהאימפקט שבמהירות הזאת ובמשקל של הציפור, זה אימפקט ששווה ל-40 טון. הרגשתי מיד תחושה של עצירה, שמטוס נעצר. מיד הופיעו רעשי גריסה במנוע, שהוא נכנס לטורבינה והטורבינה התחילה להתרסק, והרסק מעביר את הרסיסים אחורה והחוצה, ואתה מרגיש שהמטוס מאחוריך בתהליכי התפרקות. אני רואה את מכווני המנוע. הדבר הכי חשוב, מד סיבובי המנוע יורד בקצב מהיר לאפס. מנורות ההזהרה של האש נדלקות. לחצים, כל המנורות שאפשר, וצופר ההזהרה שמצטרף ברעש מחריש לספר לי את מה שאני כבר יודע. ומספר 2 שלי מדווח לי ברדיו, 1, יש לך להבת אש בגודל של 3 מטוסים מאחוריך. היה לי זמן מאוד קצר, שחלק ממנו בזבזתי על ניסיון לחבות את המנוע ולתניע אותו מחדש, שזה היה ניסיון מיותר בנתונים הקיימים, אבל זה איזשהו תרגול ומין תחושת חובה כזאת שאתה חייב לעצמך ולמטוס. וכמובן זה לא עוזר, ואני יודע שיש לי זמן מאוד קצר לפני שאני אאבד את השליטה על ההגעים עם טיפות לחץ השמן האחרונות שמגיעות למערכת ההידראולית, ואחר כך בגובה הנמוך הזה המטוס יגיע בגרביטציה אל הקרקע, וכדאי שאני לא אהיה איתו ביחד. אני מחליט על נטישה. אני מודיע שאני נטוש, שאני נוטש, שזו החלטה שלא פשוט לקחת אותה. אתה גם לא בטוח שבעצם זה הכל מהטבע, גורמים חיצוניים ולא אתה. אולי זה אתה ואתה לא בסדר, וכל המחשבות האלה בתהליך של חלקיקי שנייה מתרוצצות בראש, כן לנטוש, לא לנטוש. וההחלטה שלי לנטוש הייתה החלטה שמבחינתי, כשהחלטתי אותה וגם הפכתי אותה להודעה ברדיו,
זה נתן לי את התחושה הנכונה שאני בתוך התהליך של הכיוון הנכון. עכשיו, זה לא פשוט, אתה רגיל כטייס תמיד לחזור ולנגוע עם הגלגלים במסלול ולרדת דרך הסולם לקרקע, ולא פתאום ככה לעזוב את הקוקפיט באמצע השמיים ולהתחיל שם לרחף. זה, זה, זה נגד האינסטינקט של מי שמורגל שלא ככה חוזרים את טיסה. ולכן ההחלטה כל כך קשה. מרגע שהחלטתי, אני ידעתי שיש עוד תהליך של שנייה נוספת, שאני אמשוך את ידית ההפלטה. יש שתי אפשרויות, יש ידית הפלטה תחתונה בין הרגליים שמושכים אותה למעלה, ויש ידית הפלטה עליונה שמושכים מעין סינור כזה שמכסה על הפנים במהירות גבוהה. ואני החלטתי שאני מושך בידית העליונה, כיוון שבמהירות הזאת אני רוצה להגן על עצמי, מה גם שזה ידית שמבטיחה שיחסית הגב יהיה זקוף לאחור ועמוד השדרה יהיה ישר ולא תיפגע תוך כדי הנטישה. משכתי בידית, ידעתי שצריך להמתין שנייה שלמה, עד שהגדורים הפירוטכניים מתחילים להפעיל את הרקטה, כי אתה בעצם נורה עם רקטה, כמו טיל, אתה נורה החוצה מתוך המטוס, והשנייה הזאת היא נראית שנייה מאוד מאוד ארוכה, שאחת השגיאות שיכולתי לעשות זה להעריך שהשנייה הזאת היא בעצם כזאת ארוכה שהמערכת העליונה לא פעלה, ואני צריך למשוך את ידית התחתונה כידית חליפית ולנטוש דרך ידית התחתונה. אלא שזכרתי שיש את הבעיה הזאת, היו כבר כאלה שעשו את זה ואז נשבר להם הגב, כי בדרך לידית התחתונה אתה עושה איזשהו כיפוף מסוים ואז מערכת ההפלטה פועלת. והחלטתי שהנצח הארוך הזה הוא בכל זאת שנייה, ונשארתי להמתין, ואז באמת הגיעה הביתה הזאת למעלה, אתה מרגיש את הנורה כמו טיל, החוצה, דרך החופה, החופה מתפוצצת, דרך הווילון, אני מצליח לראות את הקוקפיט, שהוא ואני, זה חלק אחד, מתרחק ממני למטה, ואני יודע שלפחות אני כבר לא אתרסק יחד עם המטוס, המטוס נשארה לו עוד שנייה, שתיים, והוא כבר פגע באדמה, אז אני יודע שאת זה כבר... אני לא מחובר לעניין הזה, אני כבר באוויר. עכשיו הבעיה זה שאני הולך להיות נתון לחסדיו של מצנח, אין מצנח רזרבי, המצנח הוא הדבר הרזרבי, ואני מקווה שהמצנח ייפתח. יש כאן מערכת אוטומטית שלא תלויה בי בכלל, שדברים צריכים להתחיל לפעול, הכיסא צריך להתחיל להיפרד ממני, ואז נורה מצנח קטן שמושך את המצנח הגדול, ויש פה מערכת שלמה שצריכה להתחיל לפעול גם לה, יש איזה שתי שניות של פעולה, ושתי השניות האלה אני מרגיש שאני מתגלגל באוויר, ואני מחכה לדעת שפה קורה משהו, שאני לא מתרסק עכשיו על יד המטוס מהשמיים, ואז פתאום אני מרגיש את המצנח נפתח, שמושך אותי בגלל המהירות הגבוהה, אז המשיכה, אמנם הייתה אופקית, כי הייתי מהיר בצורה כזאת, אבל הרגשתי כאילו אלוהים מושך אותי למעלה, עד שמתרחשת סוף סוף ההאטה למהירות המצנח הרגילה, זה כאילו מושכים ומושכים ומושכים אותך עד שאתה מעט. הייתי בגובה די נמוך, ובגלל המשיכה האופקית נכנסתי למין מטוטלת כזאת, מצד אל צד, עד שהעניין הזה יירגע, כי ממצב אופקי לחלוטין, יש פה מטוטלת. לא היה לי הרבה טלטולים לעשות, הסתכלתי למטה לראות לאיפה אני עומד לנחות, ראיתי אזור מאוד מחורץ, איזה קניון, שכנראה אני הולך לנחות ממש על שפת הקניון, עם המטוטלת הזאת,
אבל הייתה רוח מאוד חזקה, וראיתי שאני פספסתי את השפה של הקניון, ובעצם מטוטלת לוקחת אותי יחד עם המצנח, עם הגב אל תוך הקניון, כשאני לא רואה לאן אני הולך עם המטוטלת, ופתאום אני מרגיש שאני בעצם פגעתי עם הגב באלכסון של 60 מעלות של ואדי, של קניון, ואני פשוט מונח בלי תחושת כאב, ללא כלום, ואני, הדבר הראשון שחשבתי, שזה לא יכול להיות, ובוודאי אני איבדתי את הגב. ואז בדקתי בזהירות, ידיים עובדות, רגליים עובדות, אני בריא, אני שלם. מה שקרה בסופו של דבר זה שקצה המטוטלת לצד שני היה בניגוד למהירות של הירידה של המצנח, ולכן זה פשוט הניח אותי במהירות אפס על המדרון. כל מה שנותר לי זה בעצם לקום, לטפס ולהצטרף למסוק שחילץ אותי. והיה פה מפגש של ציפור בשם עקב, משפחת הנשרים, נשר בנשר, ולשמחתי לימים התחברנו למחקר, התחברנו לשיטות הטיסה וטסים יחד עם הציפורים. תודה רבה.